דניאל פרץ, השוער הישראלי שמשחק בביירן מינכן, כרגע על פי דיווחים בתקשורת בבלגיה, במסע ומתן לגבי השאלה שנה הבאה לאנדרלכט, הקבוצה שנכון לרגע זה מובילה את הליגה הבלגית במקום הראשון, שאני לא חושב שזה מפתיע יותר מדי אנשים, העובדה שפרץ לא קיבל יותר מדי קרדיט, הוא הגיע בתור שוער מחליף לאולרייך בתקופה שבו נוער היה פצוע, וברגע שנוער חזר הוא הפך להיות השוער השלישי. לכן אין שום היגיון בלהישאר בביירן מינכן גם לקראת העונה הבאה, בטח לא בתור שוער שלישי, כי אתה לא מקבל דקות, אז זה לא משנה שאתה נמצא בקבוצת פאר. עכשיו, זה לא מפתיע אף אחד, אבל המעבר לאנדרלכט הוא מעבר שאני לא יודע עד כמה אני אשלם איתו. אני אסביר לכם גם בדיוק למה. נכון לרגע זה, אנדרלכט מוקמת במקום הראשון בבלגיה, אחרי הפלייאוף העליון ואחרי הקיזוז שהיה להם שם במהלך העונה הסדירה, כי בתעונה הסדירה, אנדרלכט סיימה במקום השני עם 63 נקודות. עכשיו, היא הייתה במינוס 7 נקודות מהמקום הראשון, והקיזוז בעצם נתן את האפשרות גם לקלאב ברוז' וגם לאנדרלכט לעשות מהפך ולהשתלט על המקום הראשון, שתיהן עם 42 נקודות, וסד גילואז' הקבוצה שהולכת להיות של חלילי, נמצאת במקום השלישי, למרות שהיא הובילה כל השנה את הליגה הבלגית. ועל פניו, לא משנה איפה היא תסיים את העונה, היא תהיה באירופה בשנה הבאה. אז למה הדבר הזה פחות מסתדר לי מבחינתו של דניאל פרץ? מעבר לעובדה שכמובן לשחק בליגה הבלגית זאת ירידה משמעותית ברמה מאשר הבונדסליגה, זאת לא הנקודה המרכזית, כי להגיע מביירן מינכן לאנדרלכט זה לא כמו להגיע ממכבי תל אביב לאנדרלכט. עכשיו, הנקודה המרכזית שלי כאן היא שביירן מינכן משחקת בסגנון מאוד מאוד מסוים. היא הקבוצה שכובשת 90 שערים הכי הרבה בבונדסליגה, לא סתם שולטת בליגה הזאת שנים, ואם לא עונה באמת באמת יוצא דופן של בייר לברקוזן, שבאמת עונה שאין איך להסביר אותה, היא גם הייתה כנראה לוקחת אליפות, או לפחות מתמודדת בצורה הרבה יותר אינטנסיבית על האליפות גם השנה. אבל אחד הדברים שאנחנו יודעים לאורך השנים אצל ביירן מינכן, זה שזו קבוצה שמעבר לדומיננטיות שלה, אוהבת לשלוט בכדור, היא יכולה לשחק גם בהתקפות מעבר, אבל לרוב היא משחקת על שליטה בכדור, ולראיה היא שולטת 62% מהזמן כמעט בכדור בליגה הגרמנית, שנייה רק לבייר לברקוזן שנמצאת 0.5% מעליה. אז למה זה כל כך לא מסתדר לי? כי על פניו, אם דניאל פרץ היה מושל לליגה גדולה, כמו לדוגמה קבוצה בבונדסליגה, אני אומר, אוקיי, הוא ממשיך לשחק באיזושהי רמה מסוימת, והליגה עצמה היא ליגה טובה שאפשר לצבור בה הרבה מאוד ניסיון, ואולי תיאורטית, או לחזור אחר כך לביירן מינכן, או להישאר בליגה ולשחק באיזשהו לבל מסוים ומשם להתפתח. לרדת אחורה לליגה הבלגית, זאת ירידה ברמה מצד אחד. מצד שני, אני יכול להבין את זה רק מסיבה אחת. אם אנדרלכט הייתה משחקת כדורגל בסגנון דומה למה שביירן משחקת, ואז אתה אומר, אוקיי, אז הוא יורד אחורה לליגה קצת פחות טובה, אבל הוא משחק באותו סגנון, ואנחנו נקבל טעימה לאיך זה נראה כשדניאל פרץ עומד בקבוצה שהיא קבוצה מובילה, שמשחקת בסגנון דומה בליגה אחרת. הרי חלק מהעובדה שהביאו את דניאל פרץ לביירן מינכן, ולמה כל כך אהבו אותו, כי מעבר לעובדה שהוא שוער באמת עם פוטנציאל אדיר, יש לו משחק רגל טוב, שזה משהו שלא לכל השוערים יש, וזה משהו שדי נדיר למצוא, ואני חושב שבגלל זה ביירן מינכן, על פי דיווחים גם, התעניינה בו מאוד עוד בתקופה במכבי תל אביב. שימו לב לכמה נתונים לגבי אנדרלכט. קודם כל, מי שעומד להם בשער זה קספר שמייקל, לדעתי הוא נפצע עכשיו ואמור לחזור בהמשך עוד שבוע, שבועיים, משהו כזה, אבל הוא עומד להם בשער לאורך כל העונה, ושימו לב כמה שערים הוא חסך להם מבחינת שערים צפויים. 13 שערים שאנדרלכט הייתה אמורה לספוג יותר. היא ככל הנראה האובר-אצ'יברית הכי גדולה שיש כרגע בכדורגל הבלגי, אבל זאת עדיין לא הנקודה. שימו לב, אגב, יש להם פה שערים צפויים של 58 שערים, והם כבשו 9 שערים יותר. זאת אומרת, הסיומת שלהם הייתה מאוד מאוד טובה, טובה מהממוצע השנה. אבל אם אני צריך להסתכל על הנתון שמבחינתי הוא קריטי לדניאל פרץ, שימו לב לאחוז השליטה בכדור. הם שולטים 53% מהזמן בכדור בליגה הבלגית, משווה ערך רק למקום השישי. עכשיו, שאני מקמת את זה גם לפלייאוף העליון, אפשר לראות שהם שולטים פחות מאשר הקבוצות האחרות. זאת אומרת שהם כרגע לא קבוצה שמשחקת בסגנון דומה למה שקורה בביירן מינכן, אלא הם משחקים המון על התקפות מעבר, ורואים את זה כשנכנסים לסטטיסטיקות המתקדמות ולנתונים המתקדמים. אז אפשר להיכנס כאן עוד הרבה נתונים אחרים, אבל מבחינת סגנון המשחק, שיכול להיות שישתנה אגב לעונה הבאה, כן, זה לאו דווקא אומר שאם הם משחקים ככה השנה, הם ישחקו גם בעונה הבאה באותה צורה, אבל יכול להיות שמבחינת סגנון המשחק, זאת לא התאמה טובה, ולכן אולי לא שווה לרדת לליגה הבלגית, ואני מקווה שאולי תהיה קבוצה אחרת שתתעניין בהשאלה. אני בטוח שביירן מינכן תוכל למצוא איזושהי קבוצה שתתעניין בו. אני מקווה פשוט שזאת תהיה התאמה טובה לדניאל פרץ, לא רק מבחינת דקות משחק, זה כמובן מאוד מאוד חשוב שהוא ישחק, אין למה להשאיר אותו לספסל בתור שוער שלישי שנה הבאה בביירן מינכן, אבל שתהיה קבוצה שגם משחקת בסגנון דומה. אם כבר אתה יורד אחורה ומשחק בליגה פחות טובה, לפחות שתהיה קבוצה ששולדת הרבה בכדור, שצריכה שהשוער שלה גם יעלה ויהיה סוג של סוויפר קיפר כזה, כמו שמשחקים בביירן, שוער שגם לוקח הרבה שטחים בכל מה שקשור ליציאה מאזור הרחבה ברגע שמחיצים כדורי עומק, כי משחקים עם קו הגנה מאוד גבוה. אז זה דבר שהוא לדעתי מאוד מאוד קריטי גם לפיתוח שלו וגם לגבי אינדיקציה עד כמה הוא יוכל להתאים בשיטה בעתיד של קבוצות כמו ביירן או קבוצות באיכות וברמה גבוהה. תנו לדעת מה אתם חושבים בתגובות. תודה רבה שצפיתם, סרטון קצר אבל ניסיתי עוד כמה שיותר פרקטי. יאללה ביי.